בואי נדבר על הצגה חדשה בבית לסין, שיפוצים, קודם כל חזרת הביתה. כאילו, ולא יכולת בלי הדרמה, בלי לעזוב, ואז כאילו ריבים, ואז זה, ואז... דברת על אז? אז, כן. תראי, זה הכל קרה באמת מתמימות לב וכוונת לב מאוד מאוד טובה, והעולם הזה של התיאטרון עד כמה שהוא נראה שקט, וזה... סוער ביותר. לא נורמלי, זה נשות הטייסים, זה כלום לעומת מה שקורה שם, זה מלחמות של אגו, זה עולם מטריף. וציפי, אהובת ליבי כבר... יותר מ-20 שנה, היא הבן אדם שנתן לי את ההזדמנות הראשונה. ששם התחלת בעצם, בדיוק. ובגלל זה גם, בגלל שהיה שם כך הרבה רגש ואהבה, גם היה שם. אבל אני ידעתי שאני אחזור כמו שהיא ידעה שאני אחזור. ואיך חזרת למקום הזה, שגם היה טוב, גם היה רע, היה הכל, כמו משפחה, כל מנעד הרגשות נמצא שם. אבל אני חייבת מילה טובה לקאמרי ולך, בגלל שראיתי אותך בג'ודי. נכון. אוי, דיברה עלייך באיפור שעה. וכאילו, וואו. את שחקנית אדירה, באמת. תודה רבה. כאילו, אתם מדברים, קשקשים, חיים, זה, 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 אבל בסוף, זה המקצוע שלך. נכון. עשית שם תפקיד שאני, אני התמוטטתי. נכון, זה היה תפקיד. קודם כל, היה לי כיף בקאמרי מאוד, מאוד, מאוד. היה לי כיף שם, וקיבלתי הזדמנויות מדהימות לשחק דמויות גדולות מהחיים, וג'ודי אחת מהן. אבל את יודעת מה, כן מעניין אותי, דיברת עכשיו, דיברנו על שתי הצגות מאוד שונות. אחת בקאמרי שהייתה דרמה. נכון. מאוד גדולה, וקומדיה מטורפת, שיפוצים. תקשיבו, תבואו עם חיתול, כי זה פיפי. כן? פיפי. איפה, אבל יותר, נוח לך איפה יותר, או שזה כאילו שאלה כזאת שאין... תלוי נורא את מי את שואלת. אם תשאלי את סדי, הוא יגיד לך, את הרי שחקנית דרמטית, את לא קומיקאית. הוא יגיד את זה. אני נהנית פה בשיפוצים. כן? קודם כל יש לי קאסט למות, באמת. אודי ואביעד, שהם צמד חמת של טיפשות ויופי. רק להסתכל עליהם זה מצחיק. אז וי ושלומי, את הפיירו שהוא פרטנר מהחלומות. ובית לסין, שזה בית בשבילי, שזה כמו לבוא בלי חזייה, ובלי ככה, לפתוח כפתור, ככה, להרגיש בבית. והקהל צוחק, והאולם מלא, ואין כרטיסים. תני לנו קצת עלילה בקצרה של הדעת. בקצרה זה משהו שהוא לא יודעת אם תתחברו אליו, ואם אתם בבית תחברו אליו. זוג שקנה הבית, ומבטיחים לו שהבית הוא מרועת קומפלט, והם מגיעים לכלום. ואז מגיע השיפוצניק. לא 90% מהמדינה כרגע. ולא שיפוצניק אחד, אלא שלושה אחים. האחים חביב, אחד אינסטלציה. זאת אומרת, בגלל אינסטלציה יש לי צמרמורת. אחד איתום ואחד חשמל. ותבינו לבד מה קורה. כן. כן, זה מפרק ומרכיב ביחד. והמחזה מדהים, ולפני ש...